אז מה הולך אחים שלי יקרים? מאוד התגעגעתי לכם ולהסביר לכם הסברי משימות. אז בסרטון שיום אני הולך להסביר לכם איך להשיג את הסקין הסודי בפורטנייט דוקטור דום, גם את הדף הראשון וגם את הדף המיתיק השני שלו. לפני שמתחילים אני אשמח שתיתנו עכשיו בלייק ותירשמו לערוץ עם פעמון, והכי חשוב בעולם, שימו קודם TI, זה עוזר לי המון. ודרך אגב הפיקקס FNCS מגיע בקרוב, אז אם אתם קוראים אותו תקנו MMTI, תנו לייק, עוקב, ושתפו לחברים. ואני רוצה להגיד לכם שפתחתי ערוץ וואטסאפ חדש, מי שרוצה להצטרף לערוץ וואטסאפ, כאן בתיאור של הסרטון הזה יש לכם קישור לקבוצה החדשה, יש שם מלא עדכונים על כל מה שהולך להיות, כל האירועים, כל הדברים המטורפים בערוץ ומחוץ לערוץ. אוהב אתכם, ויאללה, בואו נתחיל בסרטון. המשימה הראשונה תביא לנו את המסך טעינה, אנחנו נצטרך סך הכל 4 פעמים להיפגע מאש או לשרוד מאש. שימו לב, לא מצאתי איזה דרך נוספת שאפשר להיפגע מאש. שימו לב, המיקום נמצא בדיוק כאן במפה, ליד דראפט. פשוט אפילו את המדורה ותיפגעו מהאש סך הכל 4 פעמים. אם תהיה איזו בעיה עם המשימה הזאת, תנו לייק לתגובה המוצמדת, כי יכול להיות שאני אשנה ואגיד לכם בדיוק מה המשימה, אז תעשו לה לייק, בואו נעבור למשימה הבאה. המשימה השנייה שתביא לנו ספרי, מה שאנחנו צריך לעשות זה לשבור לחמישה אנשים את השילד. שימו לב מה זה אומר לשבור את השילד, לצורך העניין יש לו שילד, נשבר לו השילד, מה זה אומר? זה אומר שכרגע אין לו שילד, סך הכל חמישה אנשים פשוט ביותר. בואו נעבור למשימה הבאה. המשימה הזאת תביא לנו את הפיקקס, אנחנו נצטרך סך הכל לחצוב 51 פעמים קירות מאבן, פשוט ביותר, קירות מאבן, לחצוב 51, בואו נעבור למשימה הבאה. המשימה הזאת תביא לנו ביינר אייקון, מה שאנחנו צריך זה להוריד סך הכל 200 נזק לאויבים ממרחק של 44 מטר, 44 מטר זה מפה בערך. עד לשם, ככה פשוט להוריד 200 נזק, בואו נעבור למשימה הבאה. המשימה הזאת תביא לנו אימוט, אנחנו נצטרך להגיע בדיוק למקום הזה במפה, שימו לב זה נמצא כאן, ואנחנו נצטרך פשוט להתכופף כאן. זהו, זה מה שאתם צריכים לעשות ותקבלו, בואו נעבור למשימה הבאה. המשימה הזאת תביא לנו את הסקין הסודי, לפני שאנחנו עוברים לדף השני, תנו לייק עוקב, ורק MTI בסוף, מה שאתם תצטרכו לעשות, לפי מה שהבנתי, זה פשוט לזרוק את האוטו טורט או ג'טפק, פשוט לזרוק מעלות. אם תהיה איזה בעיה במשימה הזאת, אני ארשום לכם כאן בתגובה המוצמדת, אז מעכשיו תעשו לה לייק, בואו נעבור לדף השני. ברכות, סיימתם את הדף הראשון, עכשיו אני אראה לכם איך משיגים את הסטייל המטורף הזה ואת כל הדברים המטורפים האלה. במשימה הזאת אנחנו נקבל את המסך הטעינה של הדף השני, שימו לב, אנחנו נצטרך לפתוח 5 תיבות רר. אז רר זהו התיבות האלה שאתם רואים כרגע על המסך, שזה הכחולות הישנות, או שזה בעצם התיבות המיוחדות האלה שהן גם נקראות רר. עכשיו איך תדעו? ברגע שאתם פותחים תיבה, הם יופיע לכם פה, אחד מתוך 5 כנראה זה התיבות האלה, וגם הכחולות שאתם רואים כרגע על המסך. בואו נעבור למשימה הבאה. במשימה הזו אנחנו נקבל את התיק של הסקין הסודי מהדף השני. אנחנו נצטרך לפגוע סך הכל ב4 שחקנים עם הנשק מיתיק של דוקטור דום, של הבוס שנמצא בדיוק כאן בקסטל דום. אז זה הנשק שלו, סך הכל להזיק ל4 שחקנים ככה, פשוט ביותר. בואו נעבור למשימה הבאה. במסיבה הזאת אנחנו נקבל אימוג'י, מה שאנחנו נצטרך לעשות זה לסיים במקום הראשון במשחק ולהביא כתר, או לסיים במקום השני, זה גם בסדר, ותשלימו את המשימה, בואו נעבור למשימה הבאה. במשימה הזאת אנחנו נקבל את הגליידר של הסקין הסודי, מה שאנחנו נצטרך לעשות זה או להשיג את הכפפות של שורי, שימו לב, אתם צריכים להשיג אותה דווקא מאנשים שמתו או מאנשים שהרגתם, או את הכפפות של שורי, או את המגן של קפטן אמריקה. שימו לב, רק ככה אתם תשיגו, בואו נעבור למשימה הבאה. המשימה הזאת תביא לנו צבע לנשקים, מה שאנחנו נצטרך לעשות זה להרוג סך הכל 10 אויבים בקסטל דום, זה המקום הראשון, המקום השני זה כאן, והמקום השלישי פה, יש לכם את כל המקומות האלה, להרוג סך הכל 10 אויבים, בואו נעבור למשימה הבאה. במשימה הזאת אנחנו נצטרך להשיג את הכפפות של שורי מאנשים שהרגנו, שימו לב, זה מאנשים שהרגנו או מתו ולקחתם מהם את הכפפות, או את המגן של קפטן אמריקה ותקבלו את הגליידר של הסקין הסודי, בואו נעבור למשימה הבאה. ובמשימה הזאת אנחנו נצטרך סך הכל 5 פעמים לסלק בוט, אז סוחרים בוט, שימו לב, הוא נמצא כאן, תבואו לפה, אתם יכולים לעשות את זה 5 פעמים. ועכשיו אני בלחיצה ארוכה לוחץ כאן, ו-F ארוך, פספסתי אותו. עכשיו איך אתם עושים את זה גם? בהגדרות אתם הולכים לכאן, וכאן Communication, מתחת לבילדינג, ופה תגדירו לכם כפתור שאתם מסלקים בו את הבוט.
אז זהו, הסקתם גם את הדף הראשון וגם את הדף השני של הסכין הסודי. אז אני תמיד שמח לעזור לכם, אני מאוד אשמח שאם אתם רוצים לעזור לי, תעשו לייק, שתפו לחבר עכשיו את הסרטון ותירשמו לערוץ, בואו נגיע לפחות לאיזה 2,000 לייקים. והכי חשוב, שימו MTI בשופ! שקלים שקלים עלינו נופלים, אוהב אתכם ונתראה בסרטונים הבאים, אה? ולא לשכוח על הקבוצת וואטסאפ שפתחתי, כאן בתיאור.